מי שזכה לגוע קצת בשולי האדרת הגדולה, אז יודע כמה אדם גדול, והאדם הגדול אומרים, אז הוא ניכר במעשיו הקטנים. לא רק במעשיו הקטנים, כי לנו אין את המדד למדוד אם זה באמת מעשה קטן או מעשה גדול. אבל כשרואים את היחס של האנשים הגדולים, שהוא לא מפספס שום דבר, גם לאנשים הקטנים ממנו וגם לאנשים הזה, אז זה מגלה לך על גדלות הנפש של האדם, עד כמה הוא מרגיש ועד כמה הוא חושב, כמו שאמרנו, בדיוק הפוך מקורח. שקורח חשב רק על צד אחד, והוא חושב תמיד רק על הצד השני. הוא חושב על צד אחד, אבל לא על עצמו, על הצד השני. ויש כמה סיפורים שמספרים עליו, שכולם, אם תיקח את כולם ככה במחנה אחד, לכולם יש אותו מחנה המשותף. מספרים שכשהוא הגיע לאחת הבר מצוות של אחד מהנכדים שלו, נראה לי שזה היה הבן של הרב שמואל, זה היה בצפת, אז הוא הגיע לבר מצווה, וכשהוא הגיע הוא כבר היה ראשון לציון, אז מאופן טבעי כולם עזבו את האולם, שומעים שהראשון לציון מגיע, אז יוצאים החוצה. כשהוא הגיע, נכנס לאולם, אז הוא לא נתן לקח לעצמו את ההצגה וזה, הלך וישב ליד החתן בר מצווה ואמר, הנה החתן בר מצווה, כל הכבוד שלו עכשיו, זה השמחה שלו עכשיו. אז הוא מספר, הילד, שהוא כבר לא ילד, אבל הוא סיפר, הוא כאילו קרא את המחשבות שלי, והוא הרגיש, מה אני מרגיש? אני החתן בר מצווה, אני כאילו צריכים להגיד לי את המזל טוב, ובא מישהו פה ולקח לי את הכל, וכולם הולכים אליו, ומקבלים את פניו, ומשקים לו את היד, והוא בא ופשוט נחזיר, רבותיי, הוא פה, זה לא אני, זה הוא, תלכו אליו, הוא פה עכשיו. רואים את גדלות הנפש, כמה שאדם, אתה למעלה, מה אתה צריך לחשוב על הדברים הקטנים? זה הגדלות של האדם שהוא חושב גם על הדברים. סיפרה איזו אישה אחת שהיא בילדותה כנראה סבלה המון מההורים, והבית שם לא היה טוב. ותמיד השפילו אותה ורמסו אותה, והיא איבדה את האמון בעצמה, היא הרגשה שהיא כלום, שהיא גור נשתחת גדול, היא אפס אפסים. והגיעה הזמן שהיא הייתה צריכה להתחתן, היא הייתה מעוקבת שידוך, ולא היה לה אומץ, ותמיד זה חזר, היא החליטה יום אחד, היא צריכה ללכת לרב מרדכי אליהו לקבל ברכה. היא הלכה, מי שהיה שם, ואחרי התפילה, אז אנשים היו כולם מתאספים, עד שהוא היה מגיע, ככה הייתה טבעת של אנשים, עושה, מלווים אותו, מלווים, עד שהוא מגיע לדלת של הרכב, נכנס, היא עמדה בצד, והיא מתקדמת כאילו במקביל אליו. והיא מחכה, מתי יהיה זה, ככה, זה סדק בחומה של האנשים, שתוכל לגשת, לקבל ברכה, להסביר מה היא רוצה, אבל לא, לא, לא נהיה שום פרצה, אז טוב, היא ראה ככה עיני הרעות וחלות, שהרב נכנס כאילו לרכב, ותוחלתה נכזבה, היא רצתה כל כך לגשת לקבל ברכה. אז היא אומרת שפתאום הרב קם, יצא מהרכב, וסימן לה ביד, באצבע, וקרא לה. אז היא הרגישה לא נעים. כולם הלכו, והרב, אני מעכבת את הרב. אז היא נקשה לרב. אז הרב אמר לה, כן, מה רצית? אז היא אמרה לו, לא, לא נעים לי, מה אני, שאני מעכבת את הרב ואני לא רואה זה? אז הוא אמר, הוא אמר לה, את חשובה. אז היא שמעה את זה, אז כאילו היה טל של תחייה שכאילו אני חשובה. היא אומרת שבאותו רגע, אז כבר לא היה לה יותר מה לשאול. זה פשוט, זה מה שהיא חיפשה לשמוע. שהרב יגיד לה שאני חשובה, אני הרי כל הזמן שמעתי את זה בדיוק ההפך, שאני כלום, שאני אפס, ושאני כלום ניקית, ושאני לא מצליחה. והרב עם המעמד שלו פתאום אומר לי, את, יש לך משהו, את בסדר. רואים מה גדולי ישראל שנמדדים ברגש ובהסתכלות, כמה לכבד את השני, כמה לזה, לא להסתכל כמה הוא, כמה זה שווה וכמה זה שווה, כמה מצוות זה עושה וכמה מצוות זה עושה. זה באמת לאהוב ולכבד. אומרים שהוא הגיע פעם לאחד מהיישובים בדרום, אני לא זוכר את המקום. לא, לא לפה. המנהל, זה שירגן שמה את הערב, זה שירגן את הערב, אז הוא תלה מודעות, הוא נערך שיבואו הרבה אנשים, ובאמת לא באו הרבה אנשים. כנראה, לא יודע מה היה שם, תלשו להם את המודעות, לא יודע מה שהיה הסיפור, אבל באו ממש קומץ אנשים דל, אז הוא הרגיש כל כך לא נעים, זה שמארגן הרגיש, הרי הכל, אתה מביא לפה רב, במעמד כל כך גדול. אז כשהוא הגיע, אז הרב כאילו קרא את המחשבות שלו. אמר לו, פשש, חזק וברוך, אמר לו, כמה יש פה אנשים? שישה אנשים,
תדע לך שכל אחד מפה שיושב בשבילי חשוב כמו 1,000 אנשים. יש פה עכשיו 6,000 אנשים. אומר שהרב עמד ודרש, כאילו הבית הכנסת מפוצץ. זה לא מעניין אותו, מה הוא דורש פה לכיסאות? רק 6 אנשים, שם ישבו כיסאות למשפט. לא מעניין אותו. אומר, אבל ההרגשה שהוא נתן לי, זה לא בשביל שהוא מנחם אותי וזהו. הרגשה אמיתית, בשבילי, זה כמו 6,000 איש. זה ההרגשה, זה החוכמה, זה לא... זה נכון, היה ענק גדול בפסק, גדול בקבלה, גדול בהכל. אבל מה אנחנו יכולים לקחת? לקחת את הגדלות גם בדברים האלו. לקחת, להרגיש מה השני מרגיש, להרגיש מה... וקודם כל, בבית, אחרי זה מסביב, וכל הקרוב הקרוב קודם, זה בהרבה תחומים שאנחנו נתקלים. קודם כל במעגל המשפחתי שאנחנו נמצאים, הרי זה במעגל החברתי, וכן על זה הדרך. להרגיש את השני, להרגיש מה הוא רוצה. ובזכות האהבת חינם הזאת, אז המובטחים שאנחנו נגאל בעזרת השם בקרוב. זכותו תגן בעדנו, כמו שהיה עומד ומתפלל פה על עם ישראל, אמר שהיה אוהב כל אחד. אני זוכר, סיפרתי לכם, שבפעם הראשונה שהלכתי ו... רציתי לדבר, לשאול אותו שאלה, אז היה אחרי הקפות שניות במוצאי שמחת תורה. אז הוא עמד שם בהקפות של מנחה ובהקפות שניות, אז כנראה שכבר לאנשים ולמלווים כבר נמאס שהרב עומד כל כך הרבה. אז אנשים כל הזמן ניגשים ושואלים, ניגשים ושואלים. אז גם אני ניגשתי בתור שלי, תוך כדי שמלווים אותו לרכב כבר. אז מישהו דחף אותי שם. אז אני ככה מהר הלכתי הצידה והתביישתי פעם ראשונה שאני בא, אני לא מכיר פה את ה... אז הוא עמד, אני זוכר, עמד ככה, זה היה בחצר של הבית הכנסת. למה דוחפים אותו? אני עמדתי ככה מבויש בצד, קרא לי בו, אני זוכר. אמרתי, שאל, מה אתה רוצה לשאול? אז שאלתי, ו... אבל זה... אני יכול להתעלם, להגיד טוב, גם אני עייף וגם זה, או, כן, מה אתה רוצה? לא, למה דוחפים? בוא תשאל. זה אנחנו יכולים לעשות גם כן. אמר לי מישהו שפעם ביקש ממנו ברכה. בא אחרי כמה זמן, אז הרב שאל אותו, נו, יש הברכה פעלה? אז אמר לו, לא, הרב לא. אז אמר לו, אני לא מסכים שהברכה שלי תהיה ברכה למטלה. אני לא מברך ברכה למטלה. זה, רואים את ה... כמו שעמד ובירך פה את עם ישראל, והאהבה רבה, ככה ימשיך להתפלל עלינו, שהקדוש ברוך הוא ישלח משיח צדקנו במהרה בימינו. מי נוסע? מי שרוצה? מי ומי ההולכים? מי שבא. מי שבא, ברוך הבא. כהנים, יש להם בעיה להיכנס לקבר.